preview. גורניה מסדרת פיליפ סטארק שלהם, שיוצבו על ידי מעצב העל. דגם של הקיריים זה GCW751ST. מדובר בקיריים בהשראת המעצב הצרפתי, אשר הביאו לידי ביטוי בצורה מאוד מאוד מושלמת בעיניי את הדקורטיביות למטבח. מעבר לרמת הפרקטיקה והאיכות של המוצרים, הם נותנים פה מענה עיצובי מאוד מאוד אותנטי וייחודי. מעבר לזה, המעברים פה מסודרים בצורה כזו ש... המעבר המרכזי זה מעבר טורבו בעצם, לצליעה, להרתחה מהירה של מוצרים. הברזל היצוק, תוכלו לראות כאן שהברזל היצוק יושב בעצם על ניטים. הוא לא יושב ישירות על הזכוכית, יש פה ממש ניט שיש לו חור יהודי שמתיישב, ככה שהברזל לא יושב ישירות על הזכוכית והוא מונע שחיקה לאורך טווח ארוך. ברמת היציקה עצמה, תוכלו לראות שמדובר ביציקה ישרה, שזה מאוד מיוחד בעולם הגז. להנחת צירים מאוד נוחה גם בין מעבר למעבר, אם אנחנו רוצים רגע להוציא את הסיר מהגז ולהתעסק בסירים אחרים. מעבר לזה, מדובר במוצר מאוד מאוד איכותי ברמת ההנדסה שלו. אנחנו גאים לשווק את גורניה בארץ ישראל, זו חברה שנמכרת ברחבי העולם, בעיקר ברחבי אירופה ובארצות הברית, ואנחנו הולכים איתם יד ביד לאורך כל הדרך, כבר למעלה מעשור, ואנחנו נשמח לקבל אתכם ולהסביר לכם על מוצרים של גורניה ומוצרים נוספים. Preview.